נציב יום לעילוי נשמת עדנה בת אביגיל, ברכה בת אביגיל, תהיינה נשמותיהן צרורות בצרור החיים, אמן. ביטחון ושמחה חלק ב'. חטא דור המבול. דורות של איתנים ושלבי עולם היו הדורות הראשונים מאדם ועד נוח. רק 10 הדורות הללו הקיפו כשליש מקצבת השנים שניתנה לכל באי עולם יחד. כי מאדם עד סוף ימיו של נוח יותר מ2000 שנה, והעולם 6000. אז הם לקחו שליש מחיי העולם. בבואה חזקה מתוקפו וגבורתו של אדם הראשון נשתמרה אצל הדורות ההם. הם היו בעלי קומה, בעלי גבורה, וגם עד זקנה ושיבה לא עזבה אותם גבורתם. קרוב ל1000 שנים היו שני חייהם, והיו מולידים בלא צער, פרים ורבים הרבה. אין איש מהם מת עד שרואה 1000 מבני בניו ממלאים את העולם. והאדמה אף היא נשתמרה בבבואה של הברכה הראשונה שמשעת הבריאה, והשביעה מטובה את כל הדרים עליה בסובע גדול. באיוב כתוב כ"א, זרעם נכון לפניהם עמם וצאצאיהם לעיניהם. היו זורעים אחת ל40 שנה ואינם מספיקים לקצור, והפירות משתמרים בשדות עד סוף 40 שנה. היו יולדים ואינם קוברים בניהם בחייהם. היו הולכים מסוף העולם ועד סופו לשעה קלה, ומתלשים ארזי לבנון בהליכתם, כמו קסמים של השיניים. והיו נשיכות אריות ונמרים חשובים בעיניהם ככנימה בבשר. היה להם אוויר יפה כמין פסח בעד עצרת. איזה ריח יש אצלנו בגינה, וואי וואי. בתיהם שלום מפחד, ולא שבט אלוה עליהם. איוב כ"א. רש"י אומר לא היו מזיקין שולטין בהם. שורו עיבר ולא יגעיל, תפלט פרתו ולא תשקל. ישלחו חצון עביליהם וילדיהם ירקדון. בשעה שהתינוק נולד מיד הוא רוקד. והייתה אמו אומרת לו, הבא לי מספריים ואחתוך טבורך, לך והדליק לי את הנר. רק יצא, לך תדליק לי את הנר. לא רק שהוא היה כבר גדול, כמו השור, כן? הוא מוליד, ואתה רואה את העגל ישר, הוא עומד ככה, טיק טיק טיק, ומתחיל ללכת. ככה הם היו. יישאו כתוף וכינור, וישמחו לכל עוגב. יבלו בטוב ימיהם, וברגע שאול יחתו. כשמגיע יום מותו, היה מת לפי שעה ובנחת בלא ייסורים. ואז מה קרה? ויאמרו לאל, סור ממנו,
בדעת דרכיך לא חפצנו. מה היה חטאם? אמרו להם ההצטגנינים, לא פחות העולם מ6,000 שנה. לא נוליד עוד בנים, ונחיה אנחנו לעולם. כי אם הם לא יולידו בנים, והם ימותו, והם לא הביאו בנים, איך יתקיים העולם 6,000 שנה? אז לא נביא בנים, אז אנחנו נמשיך לחיות עד 6,000 שנה, כי העולם צריך להיות 6,000 שנה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, שמתם את עצמכם עיקר, הריני עוקר את שמכם, שלא תעלו בחשבון עולם. לא נודע מי הם היו ומה היו ואיפה היו. שרויים היו ברוב טובה, ולא רצו לחלוק בטובה זו עם בניהם שעתידים להיוולד להם. ממש כמו היום. אפשר שכבר היה העולם מיושב בדור המבול יותר משהו מיושב עתה. והם לא תאמינו, לא תאמינו איך הגלגל חוזר בעולם אין חדש תחת השמש. והם התייראו שמא ימלאו פני תבל ולא תספיק ברכת האדמה לכל בני האדם. הפטנט של האקלים שצריך זה וצריך לחסל ולדלל את האנשים, הכל כאן. התייראו שמא ימלאו פני תבל ולא תספיק ברכת האדמה לכל בני האדם. לא שמו באלוהים מבטחם. אנחנו לומדים על הביטחון והשמחה. לא שמו באלוהים מבטחם ולא האמינו שהאלוהים הנותן חיים הוא גם מכין מזון לכל חי. אם הקדוש ברוך הוא יודע שהעולם לא יספיק לתת מזון לאנשים, אז הוא יאפשר להביא אנשים? הוא לא יביא אנשים בשביל שימותו. אם הוא מביא אנשים זה בשביל שיחיו. ימי שנותינו בהם 70 שנה לפחות. אז אם באים אנשים והוא מאפשר את זה, ודאי שיהיה מזון, לא? לא, הם חושבים לא. הוא לא תכנן טוב. אנחנו מתרבים יותר מדי, ולא יישאר פה אוכל. וכך הם פרשו מן החיים, כי היו מנוערים מן הביטחון. אמרו העולם שלנו הוא. לא יאכלו בנינו את עולמנו. אתם זוכרים מי היה בהיסטוריה שלא רצה שהבן שלו יירש אותו? נבוכדנצר. עמדו והשחיתו את מעיינם לבלתי הוליד עוד. אמר הקדוש ברוך הוא, בטובה שהשפעתי עליכם אתם בועטין, כלום יש טובה גדולה מזו שנתתי לכם נצח בחלציכם, ביטחון בזרעיכם, בשמחה ברבות צאצאיכם, ואתם משחיתים את המעיין של ברכתכם. המידה הזו של התערערות האמונה והביטחון, אין אתה מוצא אותה בעניים, אלא בעשירים. כמו אלה המפגרים, כל הפילנטרופים הגדולים בעולם, שהם דואגים. אין להם אמונה ביטחון, הם ידאגו איך לכלכל את העולם, ואיך לעשות, ואיך זה. עשו בקוטב שם מחסן עם כל הזרעים שיש בעולם, שאם תהיה שואה עולמית, תהיה שם מחסן שיוכלו ללכת להוציא משם ולהתחיל מחדש את העולם. רוצים לעלות לירח ולשבת שם, להתיישב, כי לך תדע מה יקרה פה, שיהיה שם יישוב.
כל מיני דמיונות של מפגרים עשירים, זה הבעיה עם העשירים, לא אני. התערערות האמונה והביטחון, אתה מוצא אותה בעניים, אלא בעשירים. לא בדורות של עוני ורעב, שהם צריכים להיות כאילו מודאגים, אלא בדורות של שפע ועושר. כל המיליארדרים הם דואגים כאילו שהעולם ירעב מרוב אנשים. ומתוך שהשפע מצוי להם וטובתם מרובה, הם נעשים צרי עין ומתייראים עליה שמא תתמעט הבריאה. ואין אתה מוצא דור שמן ושבע ושופע כל טוב כמו דור המבול. לכך אין אתה מוצא דור אחר שהגדילו בחטא זה של צרות עין ולקו בחוסר ביטחון עד שמנעו הריון מנשותיהם ונתמלאו אכזריות על בלדותיהם אל הדור המבול. כמו שפה יש כמה רשעים ארורים שאומרים שיש פה יותר מדי ילודה. 9 מיליון פה בארץ זה מוגזם. זה כאילו 9 מיליארד בעולם. ארץ ישראל כנגד כל העולם כולו. 9 מיליארד זה מוגזם. צריכים להפסיק. כי ב-2050 כבר יגיעו ל-15 מיליון. איפה יהיה פה מקום? אפשר לשים פה 200 מיליון. כיוון שבעטו בטובה ופרשו עצמם מחיי נצחים ונתנו חילם לחיי שעה בלבד, הותרה כל הרצועה והלכו מדחי אל דחי ונעשה כל העולם שטוף בעריות. זהו, רק תאוות. המשפחה הזו שאינה מעמידה תולדות וניטל ממנה עיקר הודה ויעודה, מה הערך נותר לה עוד? שמעת מרב מיכאל? מה הערך יש לך? וכיצד היא יכולה לשמור עוד על גדריה? אין גדרים ואין סייגים בחיי שעה. הכל מותר. וכל דבר שרעתו גדולה יותר, גם התאווה אליו גדולה יותר. ממש כמו הדור הזה. פדופילים מלא. פה. מהאנשים הכי בכירים שיש במדינה. ובחוץ לארץ. ושותים דם של ילדים. בארץ לא יודע, אבל בחוץ לארץ. בדברים איומים. ומקריבים למולך. היום בנורא. הוליווד מלאה מזה. ותשחט הארץ. בני אדם שהפכו עליהם את ברכת הבורא לכללה ושמו כל תאווה. כאלה לא יכולים לחיות כבר בכפיפה אחת עם בורא עולם. אז מה הם אמרו? אמרו לאל, סור ממנו ודעת דרכיך לא חפצנו. ועשו להם אלילים רבים וחידשו תורות ומצוות ומשפטים בלדעום ככל אשר תחפוץ רוחם ותתאווה נפשם. ותשחט הארץ לפני האלוהים, זו עבודה זרה. כמו שהיום כל העולם רוצה לפרוק עולו של הקדוש ברוך הוא, ועובדים ללוציפר, לשטן, ומפיצים את זה בכל מקום, ועושים סימנים בידיים בכל מיני דברים, ומחדירים לאנשים. לא יאומן כמה העולם פתי. עכשיו בקמפוסים בארצות הברית, שנאת יהודים בהכל. אלפים לא נותנים ליהודים, סטודנטים להיכנס לקמפוסים.
בקולומביה, בייל, בכל מיני אוניברסיטאות נחשבות. איי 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 איי. שאלו הרבה מהמפגינים, על מה אתם מפגינים? הם בכלל לא יודעים. יש מי שמממנים אותם, תצעק, תגיד ככה וככה, קח $500. מה אכפת לו? המתן 500, תצעק לך מה שאתה רוצה. וככה, כמו הפגנות בקפלן. אנשים ממומנים, יש רשעים ארורים שמממנים את כל הדברים האלה, כמו סורוס, וכאלה, שממנים הפגנות, בלגנים, מלחמות, קטטות, הכל. הרס וחורבן. וזה דווקא העשירים. הם נהנים לראות. אתם יודעים לאיזה מצב הם הגיעו? מדרש תנחומא נ"ח אומר, בשעה שהעלה הקדוש ברוך הוא עליהם את התהומות מלמטה, והיו רואים את המעיינות עולים עליהם, מה היו עושים? היו להם בנים הרבה, כי אישה הייתה יולדת לזמן קצר. היו בהם בני אדם, נוטלים את בניהם ונותנים אותם על התהום וכובשים עליהם, דורכים עליהם, ואינם מרחמים עליהם, כדי לסתום שהתהומות לא יעלו וישטפו אותם. מה עשה להם הקדוש ברוך הוא? הוריד להם מבול מלמעלה ושבר אותם. בהתחלה זה היה עם התהומות, ראה מה הם עושים, הוריד עליהם מבול מלמעלה. בני אדם שכל ישעם וכל חפצם בעולמם היה להבעיר את התאווה בלבד. בני אדם שהחליפו יראת אלוקים בצחוק האלים. מה זה זורק אבן למרקוליס? יש חומה של אבנים, זה נקרא מרקוליס, והוא זורק אבן, זה דרך העבודה. אז מה הוא עושה בעצם? זורק על האלוהים שלו אבנים, סטלבט עליו. מה זה עבודת הפעור? עולה על הפסל ועושה עליו גדולים. עושים צחוק מהאלים. והיו מאשרים זדים בכל עושה תעתועים, כמו שפה בית המשפט משחרר את כל האנסים הערבים ואת כל הרוצחים ואת הכל, זה כל אלה, נותנים להם אדמה ב100,000 שקל, והחייל יקנה ב1,500,000, אותו חלקה, אותו דבר, וכן הלאה. חוקי סדום. גם את גבול הרשעה הם עוברים. החזק רומס את החלש ממנו, ואיש את רעהו חיים בלעו. כל עצמם של אלה בני מוות המה, ואת המוות הם גזרו על עצמם. אז איך יכבדו את חיי זולתם? ותמלא הארץ חמאס. בהתחלה כבשו את זרעם בקרבם, לא רוצים להוליד. לשחט זרעם בטרם היוולדם, להרבות תענוגיהם. אחר כך כבשו זרעם שנולדו להם כבר על גבי התאומות, כדי שיצילו עצמם במותם של בניהם. אין המרחק שבין זה לזה גדול ביותר. אפשר לדור אחד שיעשה את כל הדרך הזו מראשיתה עד סופה. כיוון שעברו את כל הדרך, שטפם הקדוש ברוך הוא במי המבול ונמחו מן הארץ. ובאובדנם לא היה עולם החדש שבא אחריהם חסר כלום, רק הוסיף לקח. משעה שלקח העולם בדור המבול, עמדו כל האומות וגדרו עצמן מן העריות. כל העולם, כל הגויים, כולם הבינו מה גרם למבול. בזה החילם
מעיין החיים המפקה בקרבם השחיתו, ואל זה הגיעו ששתפו בעריות, בעבודה זרה ובחמאס, ולא נחתם גזר דינם אלא על החמאס והגזל. זאת אומרת, היה להם מעיין חיים להביא ילודים לעולם, והם השחיתו. ואז הם הלכו לקצה השני, עריות, עבודה זרה בחמאס, ונחתם גזר דינם בחמאס ובגזל. כיוון ששתפו בחמאס, אמר הקדוש ברוך הוא, מה הללו עושים בעולמי? אנוכי בראתי אדם, ונפחתי באפיו רוח חיים, ואמלא את היקום ברכה, למען יחיו ויראו זרע, והם מעשו בחייהם, ויחרו במוות. בטובה שהשפעתי עליהם, הם בועטים. אז אמחה את האדם הזה, ואבנה עולמי מחדש. ועכשיו, אנמיך קומתו, אקצר את ימיו, אמעט את ברכתו, אשבור את חוסנו, אכביד עליו את עולו, והרבה את עמלו. אז כל טיפה וטיפה של טובה אשר השפיע עליהם, תהיה חביבה עליהם, ולא ישחיתוה. אז לא יפנו אל הרהבים, רק ישימו באדוני מבטחם. במי שנותן חיים לכל חי. ואם יודו על הטובה המועטת, שוב השפיע עליהם טובה מרובה. ככל שאנחנו נלמד להודות לשם, ככה הוא ישפיע עלינו טובות יותר. אבל אם נמאס בטובות ונשתמש בהם רק לצרכנו כמו שהם עשו, אז הקדוש ברוך הוא מונע. לכן צריך להודות כל הזמן לשם כמו שאנחנו עושים כל יום. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כשם. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונש שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונש שבת. אמן. קדשי שמי שבת. קדשי שמי שבת. אשריכם ישראל, מועדים לשמחה, תזכו לשנים רבות ומועדים טובים. אמן.